לפני 5 שנים עזב את הקיבוץ עם מזוודה אחת ובלריתו המתנפנפת. אמרו עליו, נראה איך יסתדר בחוץ. תראו שעוד יחזור על 4 אל הרפת. עבד בסטייקייה אחת נידחת, גר אצל הדודה וחי בהקפה. במשק ארגנו משלחת, לא יכלו לשאת את החרפה. פעם ביובל הגיע לביקור, היה חומק בשביל, ועם הוריו יושב בחדר. מסמיק מעט נבוך ולא מרבה דיבור, כן ולא, אל תדאגו, אצלי הכל בסדר. אומר שלא צריך אבל לוקח, כי לא אלכסנדר וכמה יונתן, הוא ממלמד תודה אתה יודע, רק בשביל הדרך כמובן. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה שוב קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה שוב קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב. השנים חולפות, קשה להאמין, הוא ללא בלורית, פה ושם מעט מקריאה. אומרים חושב בשמאל וחי לו בימין, בווילה שבנה אי שם בהרצליה, שפעם ביובל הוא לביקור מגיע. אז לא אשתו השחקנים יושבים עם ההורים על אבקיה, הקיבוץ מביט במכונית. Time I feel alive, and the world turning inside out, yeah. I'm floating around in ecstasy, so don't stop me now, don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. Shooting star